נחשפתם למאומת או יש לכם תסמינים? בני 60 ומעלה וכל מי שבקבוצת סיכון עושים בדיקת PCR. אתם מתחת לגיל 60, מחוסנים או מחלימים ונחשפתם למאומת? מומלץ לעשות בדיקת אנטיגן ביתית או מפוקחת. אם אין תסמינים, יש לבצע את הבדיקה ביום השלישי לחשיפה. נמצאתם חיובים בבדיקת אנטיגן ביתית, עליכם לעשות גם בדיקת אנטיגן מפוקחת. לא מחוסנים? לאחר חשיפה יש להיכנס לבידוד ואת הבדיקה לעשות ביום החמישי לבידוד. בדיקת אנטיגן מפוקחת או בדיקת PCR לפי גיל וגורמי סיכון. במהלך הבידוד, אם אתם חשים בתסמינים, לכו להיבדק. שמרו על עצמכם והימנעו מסיכונים מיותרים. רק יחד נתגבר על הגל החמישי.